I just wanted to congratulate Bogart on coming out. It's a beautiful magazine and I'm proud to be part of the online Bogart. לא ממשי, הכל דיגיטלי והכל הוא דימוי של דברים ובעצם יש איזו עייפות מהחדשנות. הזכוכית היא חומר man-made, נוצרה על ידי בני אדם. היא לא ממש חומר אמיתי, היא חומר של אשליות. ממשות, חוסר ממשות. אני משתמשת בפנים שלי כמודל לעבודות שלי. בגלל שזה זכוכית, זה לא תמיד ברור שזה אני, ולא תמיד ברור שזה אפילו גבר או אישה. בעצם זה לא כל כך חשוב, זה לוקח את זה למקום של מטאפורה. לא דווקא. ואחר כך אני מדבר רעיוני כזה, שלאט לאט אני חושבת, אוקיי, אם אני אשים את זה ככה, אז ידגיש את הנקודה הזאת, את הרעיון הזה, את ההיבט הזה.